אז בווידאו הקודם בעצם הראיתי לכם איך הפכתי תסריט שלי, תסריט מתח מדע בדיוני שכתבתי בעברית דרך אגב, הפכתי אותו לספר כתוב באנגלית בצורה מלאה ופרסמתי אותו באמזון. עכשיו נשאלת השאלה המעניינת, האם יש לי זכויות יוצרים על היצירה הזאת? ומסתבר שהתשובה היא מעט מורכבת. בואו תקשיבו למה. קודם כל חשוב להגיד דיסקליימר, אני לא עורך דין, וכל מה שאני אומר כרגע זה דברים שפשוט שמעתי עליהם או קראתי עליהם. אני כן מתייעץ עם עורך דין לגבי ההתקדמות של לקבל זכויות יוצרים, מעמד זכויות יוצרים על הספר הזה ועל ספרים הבאים שאני כבר עובד עליהם. זה דבר אחד. דבר שני, זה עולם חדש שממש בימים אלו, כאילו זה שטח אפור לחלוטין או שטח בתולי, שהולכים ונוצרים בו דברים, בעצם אף אחד לא באמת יודע וזה כרגע נוצר. יש מקרה אחד מאוד מאוד ידוע שנקרא מקרה קשטנדה. יש כאן באיזשהו מקום כתבה שאני אדביק אחר כך בלינקים, שמתארת את מה שהיא עשתה. יוצרת בשם קשטנדה, שיצרה בעצם רומן גרפי באמצעות מידג'רני, והגישה בקשה לזכויות יוצרים, לא נתנו לה, ותשימו לב, בעצם נתנו לה תשובה מאוד מפורטת, שעל סמך התשובה הזאת, משרד הזכויות היוצרים האמריקאי, הוציא ממש guidelines, copyright registration guidance, works containing material generated by artificial intelligence. אוקיי, ממש מסמך שלם, גם אותו לינק אני אשים למטה, שמסביר כאילו בעצם תחת איזה תנאים אתה יכול לקבל זכויות. עכשיו שוב, המסמך הזה כמובן הוא ארוך, ומן הסתם צריך איזשהו רקע משפטי בשביל להבין אותו, אז למזלנו יש אנשים שמפרשים את זה, לי ספציפית שגם עורכת דין שמטפלת בזה. אבל בוא נראה רגע, באותו מאמר שבו נחשפתי לדבר הזה, יש bottom line, שוב, מדברים קודם על תמונות שעליהן בכלל אין זכויות, וכאן לשאלה, and what about AI generated text? אז בגדול היא מתמצתת ש if you do no editing at all, then it seems that the copyright office policy is clear, no copyright. יש כאן עניין מאוד מאוד חשוב, כי הוא הפוך לחלוטין לדעה הרווחת, ושמעתי אפילו גם כמה אנשים שאומרים את זה, וזה פשוט לא נכון. אנשים חושבים שאם אתה הבאת את הרעיון, ואתה אומר לצ'אט GPT תכתוב, אז הזכויות הן שלך. בזמן שאם זה היה הפוך, אם אמרת לצ'אט GPT תביא רעיון, והוא הביא רעיון, ואז אתה כתבת את זה בצורה מלאה, אז כאילו זה לא שלך, כי הוא הביא את הרעיון. זה חד משמעית לא נכון. מה שקובע זכויות יוצרים זה הביצוע, זה היכולת הביצועית של מי שעשה. למי שיש לרעיון אין זכויות. צר לי לאכזב אתכם, אבל לרעיונות אין זכויות. למבצע יש זכויות. ולכן, זאת אומרת, ChatGPT המציא לכם את הרעיון, פירק לכם את זה לביטס כאילו של עלילה, נתן כמה דוגמאות לפרקים וזה, אבל בסוף אתם ישבתם וכתבתם את זה, הזכויות הן שלכם, חד משמעית, clear. אם לקחתם, אתם אמרתם לו, תכתוב ככה, תעשה ככה, זה רעיון כזה, הדמויות הן כאלה וכאלה, והוא כתב את זה, אז בעצם אין לכם זכויות. והמקרה שלי הוא מקרה שהוא קצת יותר מורכב, כי לצורך העניין זה מבוסס כן על תסריט שכתבתי, שעליו יש לי זכויות, והדיאלוגים, הדמויות, הסיטואציות, בהרבה מאוד מקרים ממש כאילו אחד לאחד מהתסריט, כן מופיעים בספר הזה. אז לכן, לפחות על פי העורכת דין שלי, יש לי קייס, אבל כמובן שלקחתי את כל המסמך הארוך הזה, וכמובן שזרקתי אותו בצ'אט GPT, ואמרתי לו, צ'אט GPT, תגיד לי בבקשה, מה זה בעצם אומר, מתי יש זכויות, והאם יש לי קייס. אז זאת הייתה תשובתו. Based on the document you provided, here are the necessary conditions to obtain copyright for a fiction book written using ChatGPT. Human authorship requirement. The work must be the product of human creativity. The term author used in both the Constitution and the Copyright Act excludes non-humans. The office's registration policies and regulations reflect statutory and judicial guidance on this issue. Human control over AI output. If a work's traditional elements of authorship were produced by a machine, the work lacks human authorship and the office will not register it. For example, when an AI technology receives solely a prompt from a human and produces complex written, visual, or musical works in response, the traditional elements of authorship are determined and executed by the technology, not the human user.
human selection or arrangement of AI-generated material. A work containing AI-generated material will also contain sufficient human authorship to support a copyright claim if a human selects or arranges AI-generated material in a sufficiently creative way that the resulting work as a whole constitutes an original work of authorship. Duty to disclose AI-generated content. Applicants have a duty to disclose the inclusion of AI-generated content in a work submitted for registration and to provide a brief explanation of the human author's contributions to the work. ועכשיו בואו נראה מה הוא אומר, כי על סמך סעיף 3 דרך אגב וסעיף 4 יש לי מה שנקרא claim, כי literally זה כאילו גם במובן הזה שזה מבוסס על תסריט שלי וגם במובן הזה שיש עבודת עריכה שכתוב סופי, אז בואו נראה מה הוא אומר בסוף. As for the chances of getting a copyright registration for a fiction book, created in the way you described, it seems like it could be possible. The process you described involves significant human input and creativity at multiple stages, writing the original script, translating it, processing it into a book using ChatGPT, and then having a human editor write the entire book. This process appears to meet the requirement of human authorship and creative control over the work's expression. However, this is just an interpretation based on the document provided, and it would be best to consult with a legal professional to get a definitive answer. אומרים ש-ChatGPT הוא קצת אופטימי, אבל הוא כן בעצמו נתן דיסקליימר בסוף, אז אני בהחלט משתמש בעורכת דין אנושית, אמריקאית, בשביל להגיש ולקבל קופירייט על הספר הזה, ועל הספר שעכשיו אני עובד עליו, שקוראים לו פרנקי, ואני אמשיך לעדכן אתכם.